היי, אני סתיו שפיר ואני רצה לרשות מפלגת העבודה. אני מאמינה שהתפקיד שלנו, הצעירים, הוא לקחת אחריות על העתיד של כולנו כאן. ואחד הדברים המרכזיים נוגעים לתעשיית הבשר. לא רק כי מבחינה מוסרית היחס שלה לבעלי החיים הוא פשע, אלא גם כי מדובר בתעשייה הרסנית לסביבה, שגורמת נזק בלתי הפיך לכדור הארץ. אני הייתי טבעונית במשך שנים, ובזמן שלי בכנסת תמכתי בהחמרת האנישה על התעללות בבעלי חיים, תמכתי במאבק החשוב לאיסור על משלוחים חיים, ודרשתי להעביר סמכויות למשרד לאיכות הסביבה. אני מאמינה שעוד בימי חיינו, המין האנושי יפסיק לאכול חיות, שחייבים לקדם תזונה צמחית בת קיימה, להפנות תקציבים שיאפשרו פרנסה בכבוד ללא פגיעה בבעלי החיים, והסבת עסקים למוצרים צמחיים, לאסור על כלובים בתעשיית הביצים, להקטין ככל האפשר את הניסויים בבעלי חיים. כשאבחר ליושבת ראש מפלגת העבודה, אני אקדם את האג'נדה הזאת בכל הכוח. אבל בשביל זה, אני צריכה אתכם. אם אתם רוצים לראות הנהגה שבאמת יכולה להילחם, שמבינה מה באמת צריך לעשות כאן, תצביעו לי לרשות מפלגת העבודה. מבטיחה להיות הקול שלכם, וגם של אלה שלא יכולים לדבר.